את מי האנשים עושים אלוהים? את מי? אלילים הם נקראים. יש לך שחקני כדורגל? ראיתי אותו במציאות! אתה צריך להשפוז בכפייה, אח שלי, צריך לקשור אותך. הוא גם חתם לי את השם שלו. מי זה? זה שבועט משלחי הרגל, השור והחמור? מי זה? מה זה? מה הוא? מה הוא, בן אדם מיוחד? מה יש בו? יודע לבעוט בכדור? פגשתי את הסמזמר ההוא. אתם מבינים? ואני רוצה לשאול למה. אחד מתלהב מכדורגל, אחד מכדור סל, ההוא מכדור עף, אחד מתלהב ממישהו שהראש לא עף, כל אחד מתלהב משהו אחר. אחד מתלהב מזמר, ההוא מתלהב מצייר. הוא מתלהב מצייר. אז אם הוא פגש עכשיו איזה צייר גדול, אז הוא מתרגש, וואו, ותחתום לי, ו... למה? מה זה הדבר הזה? מאיפה זה בא? האדם מטבעו, מכיוון שהאדם הוא יציר, ציר שכפיו של הקדוש ברוך הוא וחלק אלוקא ממעל, והקדוש ברוך הוא עושה שלמות, האדם מתפעל משלמות. בשבילי שלמות זה לבעוט בכדור, אז אני מעיל אותו, עושה אותו אליל.